אנחנו אמורים להשתמש בחסינות הפרלמנטרית שלנו כדי לשמור על העם שאנחנו חלק ממנו, כדי להגן עליו, כדי להגן על האנשים החלשים ביותר בחברה ולמלא את השליחות שלנו. זאת הייתה לי לזכות ענקית למלא את השליחות הזאת ולשרת את העם שלי בשבע השנים האחרונות מהכנסת. אני בחסינות הפרלמנטרית שלי הולכת להשתמש גם היום, כשאעשה עוד ביקור פתע בהוסטל שיש בו ילדים עם אוטיזם, שלפעמים כשאני נכנסת אליהם אני נאלצת להזמין את המשטרה כדי שיתאפשר לי להיכנס ולהשתמש בחסינות למטרה הזאת, ולגלות מה קורה שם בפינות החשוכות ביותר, שרחוקות מעין הציבור ולא סתם. כי במקומות האלה אתם רואים את השכר העלוב שמרוויחים מטפלים ולא מצליחים לשרוד בעבודה. כי במקומות האלה אתם רואים איך סוגרים את האנשים החלשים ביותר בחדרים שלהם, כי אין מספיק מטפלים, ומאביסים עליהם בסמי הרגעה כדי שישתקו. כשחברות האלה גילו שאנחנו לא יורדים להם מהגב, מזמנים אותם ודורשים תשובות, הם מאוד נלחצו. וככה גם משרדי הממשלה. כי היום כל המערכת הדמוקרטית שלנו עסוקה בזה שלא נדע, שלא נשאל שאלות ושלא נצליח לשנות את המצב. דרושה נחישות ואומץ מצד כל היושבים בבית הזה. את הקו האדום למי שעסוק בדרדור הדמוקרטיה היה ניתן להציב מזמן. היה ניתן להציב אותו בימין על ידי אמירה ברורה. מי שדואג לעצמו ולא לציבור לא יקבל את ההחלטות החשובות ביותר על חיינו. והיה ניתן להציב אותו בשמאל על ידי החלטה ברורה, מתאחדים ופועלים ביחד בשותפות, כי הדמוקרטיה והמדינה חשובה יותר מאיתנו. ומהסיבה הזאת גם את ההחלטה שלי בחודש האחרון, בסופו של דבר לא היה כל כך קשה לקבל. משום שכשטובת המדינה נמצאת מולנו, אנחנו מסוגלים לעשות הכל, וכך גם אנחנו חייבים להתייחס לעצמנו כאן. עידן השחיתות עוד רגע מאחורינו. אבל אז תוטל עלינו המשימה האמיתית, הקשה אפילו יותר, והיא לבנות מחדש ולאחות מחדש את כל השברים, ולבנות מתוך החברה חזקה, שבה יהודים וערבים, דתיים, חילונים וחרדים, מרגישים כולם שותפים לבניית החברה הישראלית, חלקים שווים, תורמים זה לזה, מלמדים אחד את השני חמלה ושותפות. ישראל, אומת הסטארט-אפ, אמורה להיות זאת שמסתכלת על העתיד, שמשתמשת בטכנולוגיה ובמשאבים שלה כדי לבנות אנרגיה ירוקה, כדי להבין שזה מה שישנה את סדרי הכוחות גם כאן במזרח התיכון, וזה מה שיהפוך אותנו למובילים ולא לנגררים, לכלכלה חזקה וטובה שמשרתת את אזרחיה ודואגת גם לבריאותם וגם לעתיד שלהם. מדינה שבה מערכת החינוך נועדה להיות הטובה ביותר בעולם, ומדינה שבאמת שואפת לשלום, היא לא מחכה ליוזמות שמגיעות מעבר לאוקיינוס, אלא מציבה בעצמה את היוזמה. הציונות היא היכולת להפוך את הבלתי אפשרי לאפשרי. זה הדבר המרכזי שלפעמים נשכח פה. התקווה היא לא רק שם ההמנון שלנו. התקווה היא הדבר שאנחנו אמורים לעבוד כל יום, הכי קשה שאנחנו יכולים, כדי לגרום לכל אחד מאזרחי ישראל להאמין בה. תודה רבה. תודה רבה, גברתי.